אסור לבשל לצורך גוי ביום טוב, שנאמר, אך אשר יאכל לכל נפש, הוא לבדו יעשה לכם, לכם ולא לגויים. ואסור לבשל גם לצורך קראים ביום טוב, וכן אסור לבשל לצורך ישראל שמחלל שבת בפרסיה. לפיכך אסור להזמינו לסעוד עמו סעודות יום טוב, גזרה שמא יבשל בשבילו בגדרה בפני עצמה. ואם בא גוי או קראי או מחלל שבת בפרסיה לבקרו ביום טוב, ישרום שמותר לעשות קפה הרבה בבת אחת, באופן שישתה עמו גם בעל הבית. והנכון להחמיר אפילו אם מקדים שתייתם לשתיית הגוי. מי שאכל בשר מותר לו לבשל מאכלי גבינה ביום טוב גם בתוך 6 שעות מזמן אכילת הבשר, וכן מי שאסור לו לאכול איזה מאכל מחמת חולי כגון חולה סכרת, שאסור לו לאכול מאכל מתוק, מותר לו לבשל ביום טוב מאכל מתוק לצורך אחרים, וכל שכן שמותר לו לטלטל ממתקים וכדומה, אף שאינם ראויים בשבילו לאכילה. עקום שהביא לישראל ביום טוב דבר שיש במינו במחובר או מחוסר צדה, שיש לחוש שמה תלשם ביום טוב, וטעה הישראל וברך עליו כדי לאוכלו, אף על פי שהוא מוקצה, יש לו לטעום מעט מאפרי כדי שלא תהיה ברכתו ברכה לבטלה, ואם היה בתוך הסעודה שאין כאן ברכה, וטעה הישראל ונתנו לתוך פי ולעשו, אסור לבולעו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.